כן, אני מוכן להוריד את היד. אז עבור מה אתה מוכן לתת את הרגל? בוא נניח אם אתה מקבל אותו ב-100%. אז קודם כל, תבקש, זה הגיוני. תגיד בעיגיון, אני רוצה משהו שגם יהיה לי יותר טוב, ושגם אני לא ארגיש שום חיסרון בזה שאין לי רגל. זה מאוד פשוט. נכון. אז תסביר. נו, אז? אז הייתי מוכן לוותר על הרגל, אם הייתי יודע בוודאות שאני אקבל משהו יותר טוב, ולא אפשר לי חיסרון שאין לי רגל. יפה. זאת אומרת שזה שהאוזניים שלך מצפצפות זה לא כל כך מציק לך, יותר מציק לך האחר, שעבורו אתה מוכן לתת את הרגל, כי על האוזניים אתה לא מוכן לתת את הרגל. נכון? נכון. נגיד, אם הרגל הייתה כל כך כואבת, יכול להיות שהיא אומר, מוותר על הרגל. נגיד, אני חולה באיזה מחלה, אמר, טוב, מוותר על הרגל, זה מה יש. עדיף לוותר על הרגל, מאשר הכאב מהרגל. נכון? זאת אומרת, אבל יש משהו שאמרת שאתה מוכן למענו לוותר על הרגל. זאת אומרת, יש משהו שהוא בעיניך הרבה יותר חשוב מאשר הצפצופים באוזניים. אני יכול לוותר על כל דבר, כל עוד אני אומר שאם אני אקבל את האי הבחנה בחיסרון, פלוס איכות חיים גבוהה יותר למשל. משהו טוב יותר, בלי לראות את החיסרון, אז אני מוכן לפחות... אז בוא תגדיר אותו כמטרה. מה? אתה יודע מה אתה רוצה יותר מהרגל? אתה לא רוצה לסבול מזה שאין לך רגל. נכון. אז בשביל זה, אם הייתי אומר לך, אני פותר לך את הסבל מזה שאין לך רגל, בשביל זה אתה מוכן לוותר על הרגל. אז מה אתה צריך לרצות? לפתור את הרצון שלי. את התלות בדברים. כן, כן. מה אתה אומר? רבי נחמן בסיפור, הוא לא סתם סיפר על מישהו שהיה בלי ידיים, בלי רגליים, עיוור, כבד פה, צוואר עקום, וגיבנת, וחרש. הוא לא סתם סיפר את הסיפור הזה. זה בן אדם שהכי... כן, הוא לא סתם סיפר, הוא לא סתם סיפר את הסיפור, אתה מבין למה? כי זה, אתה אומר, זה אין מצב שהוא יהיה מאושר. כל הסיפור כולו מספר כמה הוא היה מאושר וכמה היה לו חיים טובים ואיך כולם באו ללמוד ממנו איך לחיות חיים טובים. אוקיי, אז בוא נתחיל מהתחלה, מה אתה רוצה? שלא יפריעו לי חסרונות. אתה מבין את זה? כן, מבין. שאני כרגע, בחוויה שלי, אני מפקפק באמונות בסיסיות, לא בסיסיות, באמונות מסוימות, אוקיי? שהן כביכול לא כל כך חשובות לי, אבל כשזה מגיע למה שמאוד מאוד חשוב לי, אז פתאום אמונה שאני אפילו לא חושב לפקפק עליה. זה ממש מחויב שאם יש לי רעש באוזניים, אז זה גרוע. לדוגמה. בגלל שאני מפחד, בגלל שזה כל כך מחויב וכל כך חשוב אצלי, אז זה מה שיוצר לי את התלות בזה ואת הלחץ מזה. נכון. וגם גורם לזה להישאר. אתה חושב, אתה אומר, אפילו בזה אתה מאמין. נכון. אתה מבין, אתה מאמין שזה גורם להישאר, ואתה מתפלא למה זה נשאר. תראה, מה אמרת? תסתכלו, הנה בוא, נתך את הדוגמה ותסתכל. מה אמרת? אמרת, מפריע לי רעש באוזניים, ואני מאמין שאם אין לי רעש באוזניים אין לי רע, ואפילו בגלל זה שאני מאמין, בגלל זה זה גורם לי להישאר. בגלל זה שאתה מאמין שאתה לא רוצה רעש באוזניים, בגלל זה הרעש באוזניים נשאר. עכשיו גם זה עצמו אמונה. זה שאתה אומר, אם אני יאמין שאני לא רוצה את הרעש באוזניים, זה יגרום לכך שהרעש באוזניים יישאר, זה עצמו אמונה. נכון או לא? זה אמונה שהיא קצת מבוססת. קצת. אבל על מה היא מבוססת? על זה שקראת את זה באינטרנט. נכון. נו. אז אתה אפילו דבר שאתה קורא באינטרנט, אתה מתייחס אליו כאל קדוש. אז איך אתה מצפה להטיל ספק בזה שאתה לא רוצה את הרעש באוזניים? זאת אומרת, יש, אני לא רוצה רעש באוזניים. מבין? ויש, קראתי באינטרנט שאם אני לא רוצה את הרעש באוזניים, הוא יישאר. תבין, אם אתה לא מצליח להטיל ספק, אתה כאילו קורא משהו באינטרנט, אתה מתייחס אליו כאל קדוש. אז איך אתה מצפה שהמחשבה שלך שאתה צריך לתת בספק. מה אתה מבין? אתה מבין? הנה, מראה לו דוגמה. אני מראה לו דוגמה. הוא לוקח אמונה כל כך קטנה, והוא מתייחס אליה ברצינות. הוא קרא באינטרנט שמי שלא רוצה שלו צפצופים באוזניים, זה גורם לכך שזה יישאר. כן, אבל מה עם סטטיסטיקה? מה עם משהו שיש לו 90%? הוא בדק והוא עשה את המחקר. הוא רק קרא את זה באינטרנט. אם זה לא היה באינטרנט, אלא משהו שיש לו אחוז מאוד מאוד גבוה. אז נדבר, אבל אנחנו כרגע מדברים על האינטרנט, נכון? אוקיי.
תלוי בחוזק. תלוי בחוזק של הדבר. אנחנו משחררים אמונה שיש לך חוזק. שיש מה אתה יותר בטוח? נגיד שאני אתן לך דוגמה. עכשיו אני זורק את ה... עכשיו אני אגיד לזרוק את זה. ייפול? כן. איך אתה יודע? כי עד היום זה נפל. כי עד היום זה נפל. כן. יפה. אבל מה אתה יותר בטוח? שאתה לא רוצה לסבול או שזה ייפול? ייפול. אה? אתה יותר בטוח שזה ייפול מזה שאתה לא רוצה לסבול? כן. זה סימן טוב. הרמת לי מה קורה. זאת אומרת שאם אנחנו מדברים על זה, גם יכול להיות שאיתו מפסיק להטיל ספק. אבל בעיקרון, בהיגיון שלך, מה יותר מוחשי? הסבל או שזה שזה נופל? הסבל הוא חוויה פנימית, זה חוויה חיצונית. תראה, אני זוכר, איך אתה יודע שזה ייפול? כי אתה זוכר שזה נפל. ואתה מאמין, אתה מאמין שזה נפל, אתה מאמין שזה רק נפל, ואתה מאמין שזה גם... חוקים שאני מאמין בהם. איך אתה יודע שיש חוקים? כי אתה זוכר שקרה דבר. לא, כי קראתי על כוח המשיכה, כי למדתי על כוח המשיכה. מתי זה קרה? בעבר. אז אתה זוכר שזה קרה. אני זוכר שקראתי. נכון. אוקיי. זה גם גרוע. איך אני יודע שזה ייפול? כי קראתי. הנה, כי קראתי. מה זה משנה? לא, יש חוקי פיזיקה. אוקיי. אז זה לא בגלל שקראת, זה בגלל שחווית אותה. אתה יודע שזה ייפול כי קראת בספר שזה ייפול? או בגלל שאתה ראית במשך אין סוף פעמים שדבר כבד נופל, שכל דבר בסוף מגיע לקרקע. מאיזה סיבה אתה חושב שזה ייפול? תראה אמונה בחוקי הפיזיקה. לא, רגע, רגע, רגע. אבל מה יוצר לך את האמונה בחוקי הפיזיקה? אבל אני גם מאמין בחוקי פיזיקה שבחלל. בסדר, זאת אומרת חוקי פיזיקה, אבל... אצלנו, אבל זה ייפול. לא, אני יכול להאמין בחוקים שאני לא רואה, שאף לא ראיתי חווייתים שהם קוראים. בסדר, אבל זה יותר חלש. נכון? זה לא חלש. כן, זה יותר חלש. יפה, יותר חלש. לחוויה יש כוח. יפה. זה במו עיניי, ראיתי, נפל לי כוס בבית, ביד נפל. לא, מאמין לכל. כן, לא רק זה, וגם דברים דומים לכוס נפלו, אבל זה... נכון. אבל אתה מאמין שזה, קודם כל... כן, אתה מאמין שיש פה חוקיות. אולי זה אקראי. אז אתה גם מאמין שיש פה חוקיות, ואתה גם מאמין שעד היום בכל התצפיות שעשית זה נפל. זאת אומרת, אתה, עכשיו איך אתה יודע? כי זה מה שאתה זוכר. אז אתה מאמין שאתה זוכר את זה, ואתה מאמין שעל סמך מה שאני זוכר, אני מאמין שזה גם אמור להימשך. עכשיו, לעומת זה שאתה לא רוצה לסבול, זה הרבה יותר מוחשי. כי כרגע אם צובדים אותך אתה לא רוצה את זה, זה לא... תראה, אני מאמין שפעם לא רציתי, ואני מאמין שעכשיו אני לא צריך לרצות. לסבול זה הרבה יותר מוחשי. כי זה עכשיו, אני עכשיו חווה שאני לא רוצה את זה. כי זה אני, זה קשור אליי. כן, לא, אבל אני אומר, לסבול זה אני עכשיו חווה שאני לא רוצה את הדבר. זה לסבול. בלי קשר למה היה קודם ולמה היה אחר כך. למרות שזה עם קשר, כי חלק מהסיבות שאתה לא רוצה לסבול, בגלל שאמרו לך שלפעבר שאתה לא כדאי שתסבול. אפילו בזה מה שלמדת גם הוא משפיע. כן. מה שאני בא להגיד, שאם זה ייפול לקרקע, זה פחות ודאי עבורך מזה שאתה לא רוצה לסבול. כי זה דבר חיצוני, ייפול, לא ייפול, מה אני יודע, ייפול, לא ייפול, לא פתאום יבוא רוח, העיף אותו, מה אתה יודע. אבל לסבול, אתה אומר, לא רוצה לסבול, זה מוחשי. עכשיו מה שאני מנסה לומר, שמי שלא מצליח להטיל ספק בזה, לא מצליח להטיל ספק בלסבול, כי לסבול הוא יותר פנימי. ומי שקורא באינטרנט משהו, ומתחיל לדבר על זה כאילו, זה כאילו שיש פה קיר, והוא לא קולט, רגע, זה שיש פה קיר, זה אני רואה עכשיו. זה שיש שם הקיר, זה אני ראיתי קודם. זה שונה. יש, אני רואה עכשיו קיר, יש, אני ראיתי קודם את הקיר. עכשיו דוגמה, איך אני יודע שיש שם הקיר? כי אני רואה דרך הווידאו. אבל זה לא אני רואה. אני מניח ש... אבל אם אתה לא יודע להבדיל בין אני רואה קיר, לבין אני רואה השתקפות של קיר, לבין אני זוכר את הקיר, ומבחינתך זה אחד, אתה אומר, זה ודאי, ככה זה וזהו, אז אומר...